ערב טוב לכולם. הנושא שעליו אנחנו מדברים הוא חוכמת הקבלה. העולם הזה, כפי שאנו רואים אותו, נמשך מעולמות העליונים. זאת אומרת, חוכמת הקבלה מציירת לנו שיש סדרה של עולמות שאותם יצר הבורא, סוג של הריון. זאת אומרת, העובר גם מתרקם לאט לאט בצורה הדרגתית. וכך גם כאשר בורא העולם הוליד את הנברא, הדבר נעשה בצורה הדרגתית. בחוכמת הקבלה, הבורא מכונה בשם אור אין סוף. ומהאינסוף הזה נשתלשלו עולמות, כאשר בכל עולם יותר תחתון הנברא יותר קורם אור וגידים. ההבדל העקרוני בין הבורא לנברא הוא התכונה שהבורא רוצה להשפיע ולתת. ברא את העולם בכדי להיטיב לנבריו, וכל העניין שלו להשפיע הטבה, ולכן הוא יצר נברא שהוא בית קיבול. אם אני רוצה להשפיע לכם, אני רוצה לתת לכם ארוחה טובה, אז חוץ מהארוחה עצמה, אני גם צריך שאתם תבואו רעבים. ואם לא תבואו רעבים, אז אין לי למי לתת את הארוחה. אז הבורא, שהוא ישות שכולה נתינה והשפעה, מכונה בשם הטוב והמיטיב, ברא נברא יש מאין. הנברא הזה זה לא הוא. כלומר, הנברא הוא רצון לקבל הנאה ותענוג, שזה דבר שלא קיים בבורא, והתחדש בבריאה, בנברא. אז איך יוצא המזרח מהמערב? איך מהרצון להשפיע האולטימטיבי יוצא רצון לקבל, שהוא דבר הפוך? אז זה יוצא בצורה הדרגתית. האור מוליד את החושך בצורה הדרגתית. כל העולמות העליונים מסודרים לפי עיקרון של יותר השתוות עם הבורא או פחות השתוות עם הבורא. ככל שיש יותר השתוות עם הבורא, כלומר שהנבראים שם הם יותר אוהבים את זולתם, יותר נותנים, יותר בעלי חסד, זה נחשב עולם יותר עליון. ברוחניות אין מקום. לא חומר, לא מקום ולא זמן. אז שאומרים עולם יותר עליון, הכוונה עליון ערכית, אבל לא עליון במקום. ככל שיש יותר רצון לקבל, יותר אהבה עצמית, יותר אגואיזם, אז זה נחשב עולם יותר נמוך ערכית. העולמות משתלשלים, כפי שאמרתי, בצורה מאוד הדרגתית,
כאשר בכל ניואנס יש חידוש מה בהתהוות הנברא, יותר רצון לקבל, יותר אהבה עצמית, יותר רחוק מהבורא, עד שאנחנו מגיעים למציאות של עולם הזה, כאשר הפסוק אומר, עיר פרא אדם יוולד, אדם מצד הטבע שלו, נולד כמו חמור פרא, מבין את עצמו, רוצה את הסיפוק של עצמו, התקשורת שלו עם כל הסביבה היא רק במידה שזה מזין את עצמו. המקום הזה, המצב הזה שנקרא עולם הזה, הוא המצב הרחוק ביותר מהבורא ערכית. לא רחוק במטרים ולא בקילומטרים, רחוק ערכית. ולכן זאת הסיבה שאנחנו לא מרגישים אותו ולא יודעים אותו, בגלל שבצורה הזאת אין לנו קשר איתו. במציאות האלוקית אין פרומיל של רצון לקבל או של אהבה עצמית, ובמציאות האנושית כפי שהאדם נולד אין פרומיל של אהבת הזולת. עיר פרא אדם יוולד. אדם נולד חיית פרא, מתוחכמת אמנם, מאוד מתוחכמת. יש כאלה שאומרים שזה עלבון לחיות לכנות את האדם חיה, כי אף חיה לא יכולה לעשות נזק כל כך גדול כמו שהאדם עושה לבני מינו, לכדור הארץ וכו'. אז זה סדר השתלשלות העולמות. העולמות עשויים כאין חותם ונחתם. כלומר, העולם הזה בנוי כפי שהוא בנוי, בגלל שהוא נחתם מהעולם הרוחני שמעליו, והעולם הרוחני שמעליו נחתם מהעולם שמעליו. זאת אומרת, המציאות שאנו רואים כאן מתוארת כבר בספרי הקבלה הקדמונים עד לפרטי פרטים. הדומם, הצומח, החי והמדבר עם כל החוקים, היקום בגדול עם כל החוקים, המקרו והמיקרו, כל הדברים הללו נמצאים בעולמות העליונים, ולכן הם יצאו פה. זה מגיע עד לדברים הפשוטים והזניחים ביותר. למשל, זה שצומחות לי שערות כאן. כל מבנה גוף האדם, החיצוני והפנימי, עד לפרטי פרטי פרטים, הכל מתואר בזוהר הקדוש. זה מתבקש מאליו כתוצאה מזה שנברנו כהעתקה, copy paste של העולמות שמעלינו. כאשר כאן הכל חומר פיזי, אבל בעולמות הרוחניים קיים הכל. הדומם, הציפורים, העצים, כל סוגי השיחים שאנחנו מכירים קיימים גם שם. צמחי תבלין, צמחי מרפא, הכל קיים גם שם, אבל בצורה רוחנית מופשטת. ואת זה צריך ללמוד, זה מדע עצום. המדע כאן, האקדמיה כאן, חוקרת את הטבע ומגיעה למסקנות על סמך החקירות, תזות כאלו ותזות אחרות, אבל חוכמת הקבלה היא לא בנויה על מחקרים
כאן במישור הפיזי. להפך, חוכמת הקבלה מדברת על השורשים הרוחניים של כל מה שאנחנו רואים כאן בעולם הזה. ומהשורשים הרוחניים היא כבר מבינה את החוקיות שיש כאן. לא אסמך מחקרים, אלא על סמך מה שקרוי בחוכמת הקבלה, השגה. השגה. מה זו השגה? ככל שהאדם מצליח לעשות את הבלתי יאומן ולהפוך באמת להיות אדם, שזה דבר לא פשוט, היצור האנוכי והאגואיסטי הזה שיהפוך את עצמו להיות אוהב, אצלנו זה מוגדר כנס. ולכן השפיץ של כל היהדות זה עניין של אהבה. ואהבת לרעך כמוך, זה הכלל המרכזי ביהדות. ואהבת את השם אלוקיך, המצוות מחולקות בין אדם לחברו ובין אדם לבורא, כאשר המגמה של כל המצוות זה להפוך את היצור האגואיסטי ליצור אלטרואיסטי. כשהאדם מתקדם במסלול הזה, ככל שהוא יותר מתקדם, אז הוא משיג את המציאות של העולמות שקדמו לעולם הזה. כי הסברנו שכל העולמות הם שלבים בהתנתקות הנברא מהבורא. אז זה כמו סולם עם הרבה מאוד שלבים שיורד מלמעלה למטה, והתפקיד שלנו הוא לטפס בסולם הזה מלמטה למעלה. לכן לימוד חוכמת הקבלה ותרגולי החיים על פי חוקי חוכמת הקבלה, המטרה שלהם להביא את האדם למהפך גדול של אהבת זולתו, אהבת אלוקים ואדם. וככל שאדם מתקדם יותר בעניין הזה, אז הוא מרגיש את העולמות הקודמים לעולם הזה. אמרתי מקודם שבגלל שאנחנו הפוכים לחלוטין מהבורא, לכן אנחנו לא מרגישים אותו. אנחנו מסתובבים פה בעולם שאין פה שום זכר למציאות של בורא. להפך, אם מתבוננים במה שקורה פה, מאוד יכולים לחשוב שאין דין ואין דיין, רואים את כל השחיתות שמתנהלת, ולא נראה שמישהו מעורב פה. וגם התורה והמצוות עצמם, אין בהם שום אור. אנחנו מניחים תפילין, שמים ציצית, אין בזה שום הרגשה, כלום. הסיבה היא בגלל ההופכיות שבינינו לבין הבורא. ככל שההופכיות הזאת קיימת, אז אנחנו מנותקים. ועיקר התענוגים שלנו בחיים הם תענוגים גשמיים. שם נמצאת הסחורה יותר חריפה. אבל תפילין, שבת או דברים כאלה, זה דליל מאוד. אבל אם אדם מתקדם במסלול הזה של אהבת אלוקים ואדם, אז הוא יתחיל להרגיש את המציאות האלוקית.
הוא ירגיש אור אלוקי בתפילין, וגם סתם בהליכה כאן בטבע, הוא ירגיש את המציאות של השם יתברך בטבע, בבני אדם, בכל עניין. עולמו של אדם צריך ויכול להתהפך על ידי המערכת הנתונה הזאת. איפה נמצאים העולמות העליונים? איפה הם נמצאים? התשובה היא שהם נמצאים בתת מודע שלנו. זה לא הכוכבים והסטרטוספירה או פלנטות. מה שיש למעלה זה הכל בגדר עולם הזה. זה הכל גשמי, אין שם שום דבר רוחני. אבל כל המערכת הזאת שעליה אני מדבר, היא נמצאת בתוכנו. אנחנו צריכים לדעת שהאדם זה לא הגוף. הגוף הוא רק מעטפה על האדם. האדם עצמו הוא רצון, ישות רוחנית, שמתבטאת במילה הפשוטה, רצון. אנחנו מרגישים שאנחנו רוצים. אבל איפה נמצא הרצון הזה? ואם ננתח את האדם ופשוט נחתוך אותו לחתיכות, לא נמצא בשום חלק רצון. הווה אומר שכפי שאת האלוקים אי אפשר לראות, כי אין בו שום חומר, הוא לא מוגבל בשום דבר פיזי, גם האדם, כמו האלוקים, האדם עצמו אין בו שום חומר. והוא לא נתון למגבלות של זמן ומקום. האדם עצמו הוא רצון, דבר רוחני, נפשי, לחלוטין. מונח בתוך מעטפה של גוף. לכן, האדם היה קיים גם לפני ביאתו לעולם הזה, והאדם ממשיך להתקיים גם אחרי מה שאנו מכנים פטירה. לא יכול להיות שהנצחי יוליד דבר שאינו נצחי. לא ייתכן. הנצחי הוליד נצחי. וזה אנחנו. מה שאנחנו קוראים שהאדם מת, זה לא נכון. בסך הכל הקשר בין המעטפה לבין האדם מתנתק. כלומר, הגוף נפגע, חלה, תאונה, אז הגוף כבר לא יכול להכיל יותר את האדם. הגוף זה לא האדם אבל. אז אם המעטפה, הקליפה הזאת, כבר לא יכולה לתפקד יותר, שמים אותה באדמה. אבל האדם ממשיך את המסע שלו הלאה. אין מיטה באדם עצמו, זה לא שייך. אנחנו היינו קיימים גם לפני שנולדנו, ואנחנו נמשיך הלאה גם אחרי פטירת הגוף שלנו. כשאנחנו מדברים על מודע ועל תת מודע, זה הכל בתוך הרצון, בתוך הישות הרוחנית הזאת. אז יש חלק שהוא גלוי וחלק שהוא לא גלוי. ה-DNA של המציאות
בנוי משני הופכים, וקוראים להם בורא ונברא. זה כוח נתינה וכוח קבלה. כשאני אמרתי שהאדם הוא רצון, אז יש שם דואליות, יש שם רצון לתת ויש שם רצון לקבל. בכל אדם, כל אדם בנוי מבורא ונברא. כאשר מה שמגולה במצב שנקרא העולם הזה, זה חלק הנברא. בשפת הזוהר זה נקרא נפש אלוקית ונפש בהמית. הבורא והנברא. וזה נמצא בכל אחד ואחת מאיתנו. כל איש וכל אישה מקורו בבורא עצמו שנקרא אין סוף. כל איש וכל אישה עבר את מצבי הנפש הללו שמכונים בשם עולמות, עד שהגיע למצב של עולם הזה. אז כל המצבים רשומים בנו. אנחנו לא צריכים לעשות מסע לשום מקום, רק מסע לתוך עצמנו. זה הכל. מה שאני אמרתי מקודם, שאם האדם, תודה, השיעור לעילוי נשמת יוסף בן מרים, צבי בן אברהם. מה שאני אמרתי מקודם, שהאדם עובר מאהבה עצמית לאהבת הזולת, אז הוא מתחיל לעלות בסולם של העולמות. אז נגדיר את זה עכשיו אחרת. הוא לא עולה לשום מקום. פשוט המצבים היותר פנימיים וזקים שלו מתגלים. ככה אנחנו נולדים פה, וכל אחד ואחד מרגיש את הרצונות שלו, רצונות אגואיסטיים. האדם גודל, האגואיזם גודל. המשימה היא לשחרר מתוך התת מודע שלנו את המצבים היותר פנימיים שכל איש ואישה עברו בהם, להוציא אותם מהתת מודע אל המודע. להוציא יכולות של אהבה. כשאני מדבר על אהבה, אני מדבר על אהבה תאורה, לא אהבה אינטרסנטית, לא לתת על מנת לקבל, אלא על משהו אלוקי. במילים אחרות, לגלות יותר ויותר את חלק הבורא שבנו, שחלק הבורא ישלוט על חלק הנברא שבנו. זו המשימה. אז לזה קוראים עלייה, עלייה בעולמות, אבל זו עלייה ערכית, עלייה ערכית פנימית, שכל אדם חייב בקדנציה זו, בקדנציה אחרת, לפי עניינו, לפי בחירתו, חייב להתנתק מהאהבה העצמית שלו, ולאט לאט בצורה הדרגתית לעלות לאהבת הזולת, אהבת אלוקים ואדם. אז מתחילות להתגלות באדם יכולות חיים הרבה הרבה יותר גבוהות ממה שאנחנו מכירים בנורמה הרגילה. אז אדם מתחיל להרגיש יותר ויותר
את מה שנקרא שכינה. מה זו שכינה? שכינה זה למעשה בשפה מדעית השדה המגנטי המאוחד. מכלול וקשר של כולנו. כי למעשה כולנו חלקים של נשמה אחת. והחלקים הללו של הנשמה האחת, כשהם מחוברים, קוראים להם שכינה. ככל שהחיבור יותר גדול, האור האלוקי המתגלה הוא יותר גדול. ככל שהעניין של כל ישראל ערבים זה לזה נעשה יותר ויותר ממשי, אז האור האלוקי יותר יתגלה גם בסדרי החיים הפרטיים והלאומיים. ה-DNA של כל המציאות, בכל אטום יש כוח שלילי וחיובי, במקרו ובמיקרו הכל בנוי מדואליות כזאת של בורא ונברא. והמשימה היא לחבר אותה. בשפת הקבלה קוראים לזה גם אור וכלי. אהבת הזולת ואהבה עצמית. כל הדואליות שאנחנו רואים כאן מייצגת את זה. כל האיברים הזוגיים שיש בנו הם באים מזה. אנחנו בנויים שתי עיניים, שתי אוזניים, שתי שדיים, שתי רגליים, שתי אשכים, האונה הימנית, האונה השמאלית. אנחנו בנויים בחוץ ובפנים מדואליות, כאשר הצד הימני נחשב לבורא והצד השמאלי לנברא. שכל ורגש, דתיים וחילונים, אשכנזים וספרדים, חסידים וליטאים, יהודים ולא יהודים, סטרייטים ולהט"ב. יש עוד הרבה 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 מאוד מגוון של דואליות כזו, שהיא באה במקור מה-DNA הזה של בורא ונברא. כאשר הבורא זה אור והנברא זה כלי. איש ואישה. אנחנו רואים את איבר המין של האיש, הוא בנוי לנתינה. אין שם בית קיבול בכלל. אצל האישה זה הפוך. בורא ונברא, אור וכלי. כאשר המשימה, כפי שאמרתי, זה בכל הפרמטרים כולם לחבר את הבורא והנברא. לא להרחיק אותם, אלא לחבר אותם, זו המשימה. כי הריחוק הוא קיים. הריחוק, ההופכיות בין האור לכלי זה עובדה. אבל המשימה שבשבילה באנו לעולם זה לקרב את האור והכלי. לקרב את האלוקים ואת הנברא, לקרב את כוח הנתינה וכוח הקבלה ולסנכרן אותם. בשביל זה באנו כאן לעולם. ואם כל אחד חי לעצמו, אז
יש מזה רק כישלונות. זה נקרא בשפת הזוהר קליפה. זאת אומרת, כל מצב קיצוני שהוא לא מסונכרן עם ההפך שלו, הוא מכונה בזוהר הקדוש בשם קליפה. מה זה קליפה? דבר חיצוני שיש לו איזשהו תפקיד מסוים, אבל הוא לא הדבר האמיתי. הדבר האמיתי זה הפרי. לכן הדבר האמיתי הוא הסינכרון. אברהם זה צד ימין, חלק הבורא, יצחק שמאל, חלק הנברא, ויעקב הוא באמצע. השילוב של שניהם. הפסוק אומר, תיתן אמת ליעקב. כלומר, הדבר האמיתי הוא באמצע. והאמצע הוא קשה. האמצע זה דבר קשה מאוד. כי כל אחד מושך לכיוון שלו ושולל את הכיוון השני. כל ערך מחייב את עצמו, מחיה את עצמו, מאמת את עצמו, ובעצם הווייתו הוא שולל את הערך הנגדי. והאמת היא באמצע. תיתן אמת ליעקב, זה האמצע. לכן חוכמת הקבלה מתארת בכל השלבים, בכל מדרגה ומדרגה היא מתארת את הדואליות שבה, והמשימה היא לקרב את הקצוות, לקרב את הבורא והנברא, אחרת אין קיום כביכול לא לבורא ולא לנברא. אור בלי כלי, מי משיג אותו? זאת סתם אסטרונאוטיקה. וכלי בלי אור הוא חושך. אז חייבים לחבר את ההופכים. איך לחבר את ההופכים? בכל דבר ודבר צריך לדסקס לגופו. אבל זה למעשה סם החיים. היכולת לחבר את ההופכים, להוציא מהתת מודע אל המודע את הבחינות הפנימיות של הנפש האלוקית, של אהבת אלוקים ואדם, ולחבר את הנפש האלוקית עם הנפש הבהמית. לכן תבינו שלפי חוכמת הקבלה העניין הוא קריטי. המציאות שאנחנו חיים בה היום היא מציאות מלאה אלימות ושחיתות, מציאות של מלחמת אחים, כאשר כל אחד סוחב לכיוון שלו, וכל אחד בטוח ב-200% שהאמת אצלו והשקר אצל השני. אני הצדיק והשני הוא רשע מרושע. הצורה הזאת תפרק את עם ישראל לחלוטין. כי זאת לא הצורה האמיתית. הצורה האמיתית היא צורה של איחוד. כלומר, לחבר את כל ההופכים כולם. בצורה אמיתית, לא בתור מייקאפ. איש ואישה
צריכים להתחבר בצורה אמיתית. דתיים וחילונים צריכים להתחבר. כל אחד צריך להבין שיש אצל השני משהו שאין אצלו. ומהחיבור כולם מרוויחים. יהודים ולא יהודים. כל הפרמטרים שאמרתי. אין מקום לפי חוכמת הקבלה לחוט השערה של עוינות. העוינות באה מעולמות הטומאה, לא מעולמות הקדושה. כפי שאמרתי שיש מערכת של עולמות שלמה שכל אדם עובר בה מלמעלה למטה, אז בעצם גם שם יש דואליות. יש שתי מערכות של עולמות. עולמות של קדושה ועולמות של טומאה. כאשר כוח הבורא חזק בעולמות של הקדושה, וכוח הנברא חזק בעולמות של הטומאה. שם האגואיסטיות והאהבה העצמית היא חזקה שם. עכשיו, כל הנביאים הרי מתנבאים על העניין הזה של קרבת ההופכים. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. חיבור ההופכים כולם הוא נותן את השלמות האמיתית. העוינות משאירה את כל הצדדים במצב של ריקבון. אף צד לא יכול להצליח כשהוא לבדו בלי הצד ההופכי. כך עולמנו בנוי. כך העולם בנוי. איש צריך אישה ואישה צריכה איש. אנחנו צריכים אלקטרונים וניוטרונים. אנחנו צריכים כוח שלילי וכוח חיובי. הם יוצרים את התנועה ואת השלמות. ככל שנלמד יותר את הדברים הללו ונתרגל אותם וניישם אותם, רמת החיים שלנו תעלה גם במישור החברתי וגם במישור הנפשי הרוחני, בכל המישורים. אנחנו כרגע נמצאים בתוך בועת מוות. זה לא בועת חיים, זוהי בועת מוות. כאשר כל אחד סבור שהוא יכול לחיות בלי השני. הדתיים צוחקים מהחילונים, והחילונים צוחקים מהדתיים, וכולי וכולי, בכל המגזרים כולם. וזה לא ילך, זה מגיע להתפוצצות עכשיו, בגלל שזה שקר. הכיוון הזה הוא שקר. המציאות העתידית. בעל הסולם, שכתב את פירוש הסולם על הזוהר הקדוש, ושאני הייתי תלמיד של בנו, הוא כתב תוכניות של החברה העתידית, תוכניות מאוד מפורטות. על סמך הדברים שהספקתם לשמוע. ושם כתוב, בגדול מה ששם כתוב, שבמציאות העתידית לא יהיו בתי סוהר ולא בתי משפט, לא בתי דין ולא צבא,
ביטול משטר הכוח. כך הוא מכנה את זה. ביטול משטר הכוח. אנחנו צריכים לעשות reset בכל המגזרים כולם, וללמוד וליצור מסגרות חינוכיות אחרות לגמרי ממה שקיימות היום. המסגרות החינוכיות של היום הם אלו שהולידו לנו את המצב. המצב היום של מלחמת אחים הוא תוצאה של כל החינוך שכולנו עברנו. זה אומר שהחינוך הוא שגוי. זה אומר שצריך לחשוב שוב מחדש איך ליצור מסגרות חינוך אחרות על סמך הדברים האלו שדיברתי. ודרך אגב, בזוהר עצמו כתוב עתידה חוכמת הדה להתגליה לזעיר היומין. החוכמה האלוקית, חוכמת הקבלה שעליה אני מדבר פה, אומר הזוהר, היא עתידה להתגלות לילדים. היא עתידה להתגלות לילדים וילדות. אנחנו צריכים להתחיל לחנך מקטנות ועד סיבה בצורה אחרת לגמרי. אם חפצי חיים אנחנו, אם אנחנו לא רוצים שהעסק פה יתפוצץ לגמרי, ואתם בוודאי יודעים ש... החבר'ה מעזה, החמאס והחיזבאללה וכל החבר'ה האלה מסתכלים טוב טוב ורואים את ההתפרקות שלנו כאן. הם מחכים לזה. הנביאים מתנבאים למשהו הפוך ממה שקורה כאן. וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ומלאה הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים. זאת הנבואה של הנביאים על המציאות העתידית. זאב עם כבש, זה משל. אבל זה אומר ששני דברים הפוכים לגמרי, שמצד הטבע הם אויבים ולא יכולים לחיות בכפיפה, המציאות העתידית אומרת שכל ההופכים יחיו ביחד. אחרת העסק לא יחזיק מעמד. אנחנו רואים שהחברה מתפרקת כאן, אנחנו רואים את תהליך ההתחממות הגלובלי, שזה גם תוצאה מזה שכל אחד חושב רק על עצמו, אז העולם הולך ומתפרק בפרמטרים שונים. יש מדרש שהקדוש ברוך הוא הכניס את נשמת האדם הראשון לגן העדן, והבורא אמר לו, תסתכל איזה עולם מושלם בראתי לך. תן דעתך שלא תחריב את עולמי. כי אתה מסוגל לעשות את זה. כאשר כוח הנברא, הכוח האגואיסטי, מכחב וזורק את הכוחות החיוביים של האהבה והנתינה, שם אותם במרתפים לא ידועים, זו התוצאה. אנחנו צריכים חינוך אחר לגמרי, רבותיי. ואני אתן לכם דוגמה מאוד פשוטה. ביקשו ממני פעם להיכנס לתלמוד תורה, כיתה א' אפילו. ישבו שם כל בית הספר, וזה היה בפרשות האלו שלומדים על שיבוד בתוך מצרים ויציאת מצרים. אז אני אמרתי לילדים, אתם יודעים מה זה מצרים? מצרים זה עולם צר. שאני רואה רק את עצמי. לא רואה אף אחד חוץ מאשר את עצמי. זה נקרא גלות מצרים.
ומה זה יציאה ממצרים? אז קם ילד אחד ואמר, אם יש לי חטיף, אני מחלק אותו עם כולם. זה יציאה ממצרים. תראו כמה פשוט שילדים מבינים את הדברים. ואז קם ילד אחר ואמר, אבל הרב, בשביל שאם יש לי חטיף, אני אחלק אותו עם כולם, אני צריך לקבל 10 מכות. אנחנו צריכים לדעת שהתנ"ך כולו הוא לא רק ספר היסטוריה, אלא הזוהר הקדוש מסביר, כשהוא מסביר את התורה ואת התנ"ך, אז הוא אומר שכל זה קיים בכל איש ואישה. התנ"ך הוא מודל של עבודה עצמית. מה שאנחנו קוראים שם, שעם ישראל היו במצרים, והמצרים ספגו 10 מכות וכו' וכו', כל זה, אלו הם דברים שאנחנו, כל איש וכל אישה, צריכים לעבור באופן אישי. כל הנשמות כולם של אברהם, יצחק ויעקב, משה רבינו, אהרון, כל מה שכתוב שם, כל הסיפורים האלה, הם למעשה מסעות, תיאור של מסע הנפש שכל איש וכל אישה צריכים לעבור. והזוהר מסביר איך נסתכל בתוך עצמנו, ונמצא בתוך עצמנו את הבחינה הזאת של משה רבינו או של אהרון, ואיך אנחנו בעצמנו צריכים ללכת במדבר, והכל הכל עניין של תיקוני נפש שמטרתם מה שאמרתי. המטרה היא לחבר את כוח הבורא והנברא שיש בנו ומחוץ לנו, ולהשליט את הבורא על הנברא. כלומר, מה שצריך לשלוט זה אהבת אלוקים ואדם, והאהבה עצמית צריכה לקבל את השליטה הזאת, את הפיקוד הזה. השבוע זה יום הזיכרון ויום העצמאות. ולפי הזוהר הקדוש, המושג של עצמאות משמעותו שאנחנו לא מוכרחים לחיות לפי ההכתבה של הכוח האגואיסטי שלנו. עצמאות משמעותה שהאדם יכול גם לצאת מבית הסוהר האגואיסטי אל המרחבים של אהבת אלוקים ואדם. בורא העולם נתן לנו מסמך, זה תורה ומצוות. כאשר לומדים את זה דרך הזוהר, אז א', כל התורה כולה זה לא משהו היסטורי, אלא זה משהו שצריך להתממש בנו היום. החל מבריאת העולם ועד סוף התנ"ך. המצוות, יש בהם רמות, יש רמה של עולם הזה, שזו פעולה גשמית,
ויש רמה של עולמות העליונים. למשל, כיבוד אב ואם. אז כשזה נעשה ברמה של עולם הזה, כולם מבינים מה זה כיבוד אב ואם. כשזה נעשה ברמה של עולמות העליונים, אומר הזוהר הקדוש, האבא שלך זה הקדוש ברוך הוא, והאימא שלך זו השכינה. אז לכבד את האבא והאימא, המשמעות, כל מדרגה נולדה מהמדרגה העליונה. כמו כאן, כל אחד נולד ממדרגה העליונה מעליו, שכוללת את שני ההופכים שנקראים אבא ואימא. גם ברוחניות זה כך. כל מדרגה רוחנית יש מעליה שני כוחות שנקראים אבא ואימא, או הקדוש ברוך הוא והשכינה, שהם בחיבור שלהם מולידים את המדרגה התחתונה, והמדרגה התחתונה חייבת בכבודם, חייבת להתחבר אליהם על מנת לקבל את מה שהיא צריכה לקבל מהם. אז כל מה שאנחנו מכירים במימד הגשמי, הוא קיים גם במימד הנפשי הרוחני. הכל. תפילין וטהרת המשפחה, כל הדברים שיש בגשמיות, יש גם בעולמות הרוחניים. רק שהעולמות הרוחניים הם שרירים וקיימים לגבינו, בזמן שאנחנו יותר ויותר מזדחכים ומגיעים יותר ויותר לאהבת הזולת. אז העולמות הרוחניים מתגלים מהתת מודע אל המודע שלנו, ואז אנחנו מקיימים את המצוות גם בצורה רוחנית מופשטת. הנחת תפילין בצורה רוחנית מופשטת. האם יש שאלות? לא. קדוש ברוך הוא והשכינה זה שתי מילים. אז זה שתי מושגים. הזוהר אומר, הוא שוכן והיא שכינה, איש ואישה. כל דבר יש תקע ושקע, אור וכלי. אז הכלי שמקבל ומרגיש את האור האלוקי קוראים לו שכינה. למה קוראים לו שכינה? כי בו מתגלה השוכן. באופן כללי, כולנו חלקים של הכלי הזה. יש כאילו מערך לאומי כולל של הכלי, שהוא פסיפס כזה של כל נשמות ישראל. כולנו שמה, מחוברים ומדורגים שמה. לפי מצבנו בפרטי ובלאומי, ככה שוכן מתגלה בתוך השכינה. אם מצבנו לא טוב, אז הוא מסולק. ואז אנחנו מחפשים כל מיני אלטרנטיבות של חיים, וזה לא זה. עוד שאלות? כן. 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 קודם כל, אספר לכם שאני מצוי בחוכמת הקבלה כבר מגיל 7. ומגיל 14 התחלתי ללמוד ברצינות וללמד כבר. עכשיו, כמו שאתם מבינים ומרגישים,
אז בעולמות, בכל עולם יש זכר ונקבה. ויש התהפכויות, זכר מתהפך לנקבה, ונקבה מתהפכת לזכר. יש התהפכויות, כוח נותן הופך להיות כוח מקבל ולהפך. יש גם מציאות של שני זכרים ויש גם מציאות של שתי נקבות. כמו שהקדמתי בתחילת השיחה, אין מצב שקיים פה שלא בא מהשורשים הרוחניים. אנחנו כבר מה שנקרא הנחתם האחרון מכל המערכת האדירה הזאת. עכשיו כך. אז קודם כל זה קיים גם ברוחניות כל הדבר הזה. ודאי שהדבר האופטימלי, כמו שאמרתי, הוא החיבור של שני הופכים. זאת אומרת, אלוקים ואלוקים, או נברא ונברא, זה לא זה. זה צריך להיות בורא ונברא. שני ההופכים, אחד מפרה ומרבה את השני. אבל יש גם דברים אחרים. עכשיו, לפי כל מה שדיברתי, אז בוודאי שאנחנו צריכים להכיל ולכבד כל אחד. אני סבור שהמציאות או המגדרית של כל אחד ואחד זה פועל יוצא מכל מיני שורשים, אבל אני סבור שאנחנו צריכים לקבל כל אדם כמו שהוא. זו דעתי. לאפשר לכל אדם בחירה גמורה לעשות עם עצמו מה שהוא רוצה. משום מה גם אנשים חושבים שאם אדם הוא הומוסקסואל, אז הוא עובר על האיסור של משכבי זכר, זה בכלל לא חייב להיות. לא חייב להיות, לא כל מי שיש לו משיכה, לא כל בן שיש לו משיכה לבנים, עושה את הפעולה הזאת דווקא. ויש לי מגע עם הרבה כאלה, הרבה מאוד. עכשיו, וגם אם כן, אני לא חושב שזה עסק שלנו. זה עסק פרטי של בן אדם, מה שהוא עושה ואיך הוא מתמודד. דבר אחד אני יכול לומר, ספר סיפור קטן שלפני שנתיים הגיע אליי בחור עם פאות, בחור חמד עם פאות, והוא ממש הגיע אליי, מה שנקרא בתור מפלט אחרון, הוא אמר לי, אני הומוסקסואל, הוא נולד במאה שערים. הוא עבר את כל הטיפולים האפשריים ואת כל העינויים האפשריים, זה לא עזר שום דבר. והוא הלך לשני רבנים, רב אחד אמר לו, תשמע, תתרחק, תתרחק. תעבור לחיפה, תהיה חילוני, תתרחק מירושלים. תהיה חילוני וגמרנו. הרב השני אמר לו, הכי טוב היה אם היית מתאבד. זה היה הכי טוב. והוא הגיע אליי. ואני חיבקתי אותו. ואני אמרתי לו, זה שקר גמור כל זה. המצוות שלך מאוד מאוד חשובות אצל בורא העולם. התפילין שלך חשובים. והברכות שלך חשובות, ואני אומר את זה לא בתור דמגוגיה, אלא זה ברור לי שזה ככה. חיבקתי אותו, ויש בינינו קשר, וזה מה שאני סבור שצריך להיות. אמרתי לכם, מה הם התוכניות של החברה העתידית? ואיך החברה העתידית צריכה להיות בנויה? היא צריכה להיות בנויה
מהסברה. הסברה, חינוך, הידברות, ולא שום עניין כוחני. זה מה שצריך להיות. זה דעתי, וזה מה שמתקבל מכל מה שלמדנו היום. ויש עוד דבר שאני יכול לומר, שאלה שעוסקים בפנימיות התורה, הם אנשים שעובדים כל אחד לפי עניינו, לצאת משליטת האגו והאהבה העצמית. וכשבן אדם עובד על עצמו, והוא בעצמו נמצא בעליות וירידות, אין לו את המסוגלות לשלול את השני. אדם ששולל את השני זה עדות שהוא בעצמו מונח בשקר. זה פשוט עדות. וכבר חז"ל אמרו את זה, כל הפוסל במומו פוסל. תתעסק עם עצמך, כל אחד ואחת מאיתנו יש לנו הרבה על מה לעבוד, ולא להיות בלבטים על אף אחד. כל אחד צריך לעשות את המסע שלו, וצריכה להיות הכלה ואהבה גדולה, ואני סבור שזה הכיוון שצריך להיות גם בינינו לבין הלא יהודים, בין חילונים לדתיים. זה הכיוון. זה הכיוון של חוכמת הקבלה. עוד שאלות? כן. למה שלא כולם יקבלו רצונות ללמוד? הרי השם נותן את הרצונות. כן. למה, מה ההבדל ביני לבין מישהו בחוץ? למה שהוא לא יקבל רצונות שלהם? למה צריך כל האיסורים וכל ה... הבורא מנהיג כל אדם במסע הנשמתי הפרטי שלו. וכל אדם צריך לעבור כל מיני דברים. העיקרון המרכזי הוא שיתרון האור ניכר מתוך החושך. אין אפשרות לקבל אור בלי חושך. ככה הבורא ברא את עולמו לטובתנו. אין אפשרות ליהנות מהשיעור הזה, אלא לפי מידת הצמאון שיש לאנשים, לפי מידת החושך. אם אין חושך ואין איסורים, אז אין צמאון, אז אין שיעור. אם אתה בא לא רעב לחתונה מפוארת שיש שם אוכל נפלא, אבל אתה לא רעב, אז אתה לא יכול ליהנות. מה לעשות? אז הקדוש ברוך הוא מחזיק חשבון לגבי כל נשמה. ריבון כל המעשים ואדון כל הנשמות. תחשוב על המילים האלה. ריבון כל המעשים ואדון כל הנשמות. הקדוש ברוך הוא לא צריך מזכירה, מפני שהוא מלובש לחלוטין בתוך התודעה שלך, ובתוך כל תא ותא מהגוף שלך. בכל תא, בכל אטום, יש שם בורא ונברא, יש שם אנרגיה אלוקית. אז הוא חי אותך ואתה חי אותו. הוא יודע את כל הגלגולים שאתה עברת. כמה גופים עברת ומה התגלגלת, מאין באת ולאן אתה הולך. והוא מסדר את הכל בשיא ההתחשבנות לטובתך. גם האיסורים בסופו של דבר מתבררים לאדם שהם היו הכלי שהכין אותו לקבל את הטוב. כן. באמת,
אז אני אמרתי שאני נמצא בעסק הזה מגיל 7. כבר היום זקן לבן, יש לי ותק של עשרות שנים. ולימדתי כבר בכל הארץ, ברוך השם, והוצאתי יותר מ-40 ספרים. אז אני יכול לומר לך בביטחון גמור, שמי שלא לומד קבלה, הוא משתגע. ביטחון גמור. המציאות משוגעת לחלוטין, והסיבה היא בגלל שלא מלמדים את הסם החיים הזה, שנתתי לכם פה ככה קצת ראשי תיבות ממנו. את זה צריכים להכניס בכל מערכות החינוך, חרדי, הדתי, לאומי והחילוני, בכדי שיצמחו, קודם כל שאדם ידע מיהו. אנחנו לא יודעים בכלל מי אנחנו, מי נגד מי. המבנה הוא נפלא מאוד, איך שאנחנו בנויים, ואנחנו יכולים על ידי לימוד וחינוך ותרגול, יכולים לשפר את המצב של כולנו בצורה נפלאה. אז זה נכון שיש רבדים בתורה, אבל זה שכתב הרב אשלג, שכתב את הפירוש על הזוהר, והוא גם כתב במכתב לתלמיד שנתגלגלה בו נשמת הארי הקדוש. אז הוא כתב שהצ'אנס היחיד של עם ישראל זה הלימודים האלה. והוא קיבל את זה, זה לא פשוט לקבל את כל הבהירות הזאת. זה בהירות מאוד גדולה. זה אוקיינוס של מידע, גם שכלי וגם רגשי, זה המון המון חוקי עבודה עצמית שיכולים להוביל את הפרט ואת את הלאומי להצלחה. הנקודה היא שאנחנו נמצאים היום בקצה של קצה כבר, מכל הבחינות, לא רק אנחנו, גם העולם כולו הוא כבר מטורלל לחלוטין. וזה החבל שאנחנו צריכים להיאחז בו ולהפיץ את זה. ללמוד, לתרגל, להפיץ. זאת הפנינה של כל היהדות. הפנינה הזאת חיכתה לנו כל השנים בגלל שעוד לא הגענו לקצה. כשהגענו לקצה אנחנו מבינים שאנחנו חייבים אותה. להבין את התנ"ך אחרת לגמרי, להבין את כל היהדות אחרת לגמרי. מה שמשדרים לכם היום בתור יהדות, זה לא. תדעו לכם, זה לא. זה כל מיני ניואנסים חיצוניים, אבל זה לא היהדות עצמה. עוד שאלות? כן. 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 כל אדם, אתה אומר שהכל נמצא בלא נודע שלנו. כן. זה כמו עם כפילות בתוך המוח שלנו. אני לא חושב שזה בתוך המוח. בלא נודע. בלא נודע, כן. אז מה העוקץ של השאלה? לא תפסתי. כצלמנו כדמותנו, למה הכוונה? אתה שואל על הלשון הזאת. כן. כתוב בעברה את האלוקים את האדם, בצלמו ודמותו. כתוב בצלמנו, דמותנו, בצלמו ודמותו. אז הצלם זה חלק הבורא, ודמות זה חלק הנברא. זה הדואליות שעליה דיברנו. דמות זה מלשון דומם גם. כי חלק הנברא, הכלי יחסית לאור, הוא נחשב דומם עד שהאור לא מתלבש בו ומחיה אותו. עוד שאלות? כן, בבקשה. אמרתי המון הרצאות, אבל הדבר הראשונה, שמשורת הרצאה,
את שואלת אותי על אחרים, אני לא יודע. כי הם לא למדו את מה שאני למדתי ומלמד. הם במידה רבה חסומים. אז אמרתי, לכן הם משדרים רק את החלק החיצוני של היהדות. גם לי יש שאלה. כמה אנשים רוצים להיפגש שוב בשבוע הבא ביום ראשון? מי שרוצה שירים יד? פה. שעה 8 ביום ראשון הבא. בסדר, אז בלי נדר, ניפגש יום ראשון, שבוע הבא. להתראות, כל טוב.